ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות. וידידיי ואהוביי, הפעם את השיעור הזה אני רוצה בסייעתא דשמיא להקדיש להצלחת אחת המשפחות החטופות, ובכלל כל שאר החטופים והחטופות, משפחת ביבאס, שעלתה לכותרות בזמן האחרון בצורה קשה וכואבת. החמאס, יימח שמם וזכרם, פשוט מתעללים במשפחה, כל פעם באים ומוסרים כל מיני דברים חסרי אחריות בצורה נוראה. כמובן, כל הדברים הללו שאמרים החמאס, כבר אמר דוד המלך בתהילים בפרק קמ"ד פסוק ח', ובאותו פרק קמ"ד פסוק י"א, אשר פיהם דיבר שב וימינם ימין שקר. זאת אומרת, אין שום אמונה בדברי הגויים הללו, אין שום אמונה בדברים השקרניים שלהם. הם בעצם באו ודיווחו שהיהודים כביכול הישראלים הרגו אותם, הצבא הישראלי הרג אותם בגלל ההפצצות וכדומה. אבל ידידיי ואהוביי, לא להתייאש מן הרחמים. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש האדם מן הרחמים. ולכן ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן הערב, בלייב הזה, נקדיש אותו לקבלות שלכם. מה זה קבלות? שאתם תבואו ותקבלו על עצמכם דברים של רוחניים, שמירת שבת, צניעות, טהרת המשפחה, כשרות, שמירת העיניים, שמירת הברית, לא לדבר לשון הרע, להתפלל, הנחת תפילין, ציצית. ובלייב הזה אנחנו בעזרת השם נקדיש אותו שהכל יהיה לזכות החטופים, ובמיוחד משפחת ביבאס הזאת, האימא עם שתי התינוקים שנמצאת בצרה ובסוכה. וידידיי ואהוביי, הרי אי אפשר לסמוך על אף אחד, כל אלו שחשבו, אתה יודע מה, ביבי ישחרר, המוסד, הימ"מ, הימ"ס, כל מיני אנשים, אין, אי אפשר לסמוך על אף אחד, והם ממש נתונים בצרה ובשביה, בצרה ובצוקה. וזה הערב, ידידיי ואהוביי, הערב הזה, זה התכלית שלו, לבוא ובעזרת השם לקבל על עצמנו עוד קבלות של תורה, עוד קבלות של מצוות, עוד קבלות של יראת שמיים, כדי שכל החטופים יחזרו לביתם לשלום. תחשבו, הם נמצאים שם בצרה, בצוקה, במצור, במצוק, בכאבים, ברעב. יש כאלה לא בריאים, יש כאלה ממש מיוסרים, יש כאלה קיבלו המון המון ייסורים עד שהגיעו לשם, הקאות והלקאות ושאר הדברים מראים בשין השם ירחם. לכן, ידידיי ואהוביי, אתם עם הקבלות שלכם, כן, אתה, יכולים עם הקבלות שלכם לבוא ולהתעלות, לבוא ולגרום להצלת כלל ישראל, לשמירה על החטופים. ובעזרת השם, כל מי שיקבל על עצמו קבלות, גם נברך אותו כאן בלייב, וגם בעזרת השם, ידידיי ואהוביי, נראה את ישועת ישראל. מי ייתן מציון ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל. מה זה בשוב אדוני שבות עמו? שהקדוש ברוך הוא ישיב את שבות עם ישראל, את החטופים, את השבויים, את אלו שנמצאים בגלות, את אלו שנמצאים בצרה ובצוקה, את אלו שנמצאים בנגע ובמחלה. הכל תלוי בנו, ידידיי ואהוביי. ותדעו לכם, המלחמה הזאת שנמצאת כנגד כוחות החיצוניים של הסטרא אחרא, של החמאס, של החיזבאללה, כל הכוחות הללו, ידידיי ואהוביי, היא מלחמה רוחנית בשמיים בין שרי מעלה, בין מיכאל הכהן הגדול, שר והאפוטרופוס של ישראל, לבין השר של חמאס, השר של הערבים, של ישמעאל. ולכן, אם אתם, ידידיי ואהוביי, כולנו ביחד נבוא ונחשוב איך אפשר לבוא ולעשות דברים לישועת ישראל. איך נבוא ולעשות דברים, לבוא ולגרום שהקדוש ברוך הוא יילחם מלחמת ישראל וישתחררו החטופים לביתם לשלום, במיוחד משפחת ביבאס היקרים הללו, האימא ושתי התינוקות החמודים הללו, על ידי הקבלות שלכם. כבר ברוך השם, כאן אנחנו ראינו במשך הלייב, חלק קיבלו על עצמם שמירת העיניים, חלק קיבלו על עצמם תפילין, מי עוד יהיה מוכן לקבל על עצמו כאן? אנחנו גם בלייב דרך הפייסבוק, גם בלייב דרך הטיק טוק, וגם בשידורים החוזרים שלנו, דרך ערוצי היוטיוב השונים, ודרך הרשת הכללית ואפליקציה של ארגון בעזרת השם, אתם יכולים, ידידיי ואהוביי, לקבל על עצמכם קבלות, לרשום בתגובות, בעזרת השם נברך אתכם, וזה יהיה לגאולת ישראל ולישועת ישראל. מי מוכן או מוכנה לקבל על עצמה קבלה לשחרור החטופים, במיוחד למשפחת ביבאס היקרים שנמצאים בצרה ובצוקה, והחמאס מתעלל בבני המשפחה באופן נורא? אז ידידיי ואהוביי, הכל תלוי בנו. אנחנו יכולים, בלי ספק, לבוא ולמתק את הדינים, כי כל עם ישראל, כולנו בני איש אחד, אנחנו כולנו באותה אונייה.
מי מוכנה לקבל על עצמה כיסוי ראש, מי מוכנה לקבל על עצמה צניעות, לזרוק את הבגדים הלא צנועים, למחוק פרופילים לא צנועים. אתם ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן רואים, ברוך השם, למעלה מ-100 אנשים שצופים בנו. כל אחד יקבל קבלה בלי ספק, יהיה ישועת ישראל. מי ייתן מציון, כמו שאמרנו, ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו. יהיה שבות לעמו. אנחנו עדיין, כל העסקאות הללו של החטופים, שאנחנו, כואב לנו גם עליהם, כואב לנו על כל הדברים הללו, שצריכים לשחרר מחבלים, אבל אין לנו ברירה. אין לנו ברירה, כי דם ישראל נשפך כמים, החטופים נמצאים בצרה ובסוכה, אבל זה לא מספיק. כי עם מחשימם המחבלים הארורים מעלים את המחיר עוד ועוד. איי איי איי, מעלים את המחיר, ובמיוחד משפחת ביבס, מכיוון שהיא עלתה על הכותרות. אז לצערנו הדבר הזה גורם לגרום להם שחס ושלום, חס ושלום, לא ירצו לשחרר אותם, ומאיימים עליהם ומסכנת חיים. אשרייך, אביגיל אקריש, מקבלת על עצמי להתחזק בצניעות. אשרייך שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, בעזרת השם, בריאות איתנה, אורך ימים ושנות חיים, שלום בית, פרנסה טובה, וכל משאלות ליבך יתקיימו לטובה ולברכה. שמירת הברית לגברים ושמירת הצניעות לנשים הכי חשוב, כך כותב לנו כאן יואל. מה אתה מוכן לקבל על עצמך, אדון יואל? ובכן, ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן או מוכנה לקבל על עצמו, ידידיי ואהוביי, כל קבלה תמתיק את הדינים מעל החטופים, שהם מסכנים, הם נמצאים עכשיו במצב של צרה וצוקה, הם לא יכולים כלום לשמור, לא שבת, לא קדושה, לא כלום כלום, הם נמצאים בידי שוביהם הרוצחים השפלים הנוראים הללו. ולכן כל מי שיקבל על עצמו, תקבל על עצמה קבלה, כדי שיבואו וייצאו מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, כולנו בני איש אחד אנחנו. אני שומר את הברית ושומר שבת, אשריך, אתה יודע מה אתה יכול לקבל? לזכות את הרבים. קבל על עצמך לפחות עוד יהודי אחד, לגרום לו לשמור שבת, לגרום לו לשמור את הברית. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד דברים, כמו שאמרנו, כדי שיש שחרור של אותם החטופים, אותם האלו שהשם מרחם, החמאס להתעלל בהם בצרה ובצוקה. מי מוכן עוד לקבל על עצמו, ידידיי ואהוביי, את הקבלות הללו, גם יקבל כאן ברכה. החמאס פרסם עם אח שימון וזכרם, החמאס הארור הזה, שמשפחת ביבס כביכול נהרגו, אבל אנחנו לא מאמינים להם. כבר אומר דוד המלך בתהילים, אשר פיהם דיבר שע וימינם ימין שקר. פעמיים באותו מזמור, קוף ממדלת ח' קוף ממדלת י' א', אבל ידידיי ואהוביי, הכל תלוי בנו, הם עדיין נמצאים בסכנת חיים, בלי ספק. יש לי חרדות, מה לעשות? תפסיקי לראות חדשות, תתחזקי בצניעות, ותשמעי שיעורים על הביטחון. אני לא מצליח לשמור שבת. ובכן ידידי, אתה קורא לעצמך קובי המלך, אתה יודע מה זה מלך? מלך ראשי תיבות, מוח לב כבד. אם אתה משליט את המוח על הלב, שזה הרגשות, ועל הכבד שזה תאוות, אשריך, אתה מלך. אבל אם לא, אתה כלום, אתה יודע מה זה כלום? כלום זה כבד לב מוח, כבד זה התאוות, לב זה הרגשות. אם הם שולטים על המוח, תהיה מלך, תהיה גבר, תשמור שבת, תקבל על עצמך שמירת שבת. מה מפריע לך? סיגריות? מה מפריע לך? טלפון? תבוא, תעשה לך תוכנית אסטרטגית, אני אשמח לעזור לך, ובעזרת השם, בעזרת השם, תעשה ותצליח. אם זה חרדות על בן אדם ספציפי, עדיין לא לשמוע חדשות, להתחזק בצניעות, ובעזרת השם, יחזור לשלום. מפריע לי סמים, אתה מאשל סמים, אתה בבעיה קשה. לפני כן תשמע את השיעור שלי איך לצאת מכל תאווה, ותשקיע כל יום שעה תורה לפחות, בהתמדה בתעני דיבור. בעזרת השם, לאט לאט אתה תבוא ותצל מצרה לרווחה. צניעות מאוד קשה, אמת, אבל את יודעת, הצניעות הזאת היא המגננה של עם ישראל. היא זאת שפה ופורסת על עם ישראל. תחשבי שאת מתחזקת בצניעות, בזכותך פתאום משפחת ביבס, הילדים החמודים, הילד בן 4 חודשים משתחרר, הילד בן, בגיל 4 משתחרר, האמא משתחררת, ותבואי לשמיים, יגידו, כן, כן, בזכותך, אשרייך, מקבלת על עצמך גרביים, מקבלת על עצמך שרוול ארוך, השם מברך אותך, תזכי בעזרת השם לחיים טובים ולשלום, זיווג הגון משורש נשמתך, באהבה ושמחה. ובכן, ידידיי ואהוביי, אני חייבת להתחיל לשמור שבת קדימה, זה הזמן, אנחנו כאן, מתקרבים לשבת קודש מעכשיו. את נשואה בעזרת השם, שיהיה לך הצלחה בזיווג הזה, בנישואים הללו. וכל וחומר, אם את נשואה, את חייבת יותר בצניעות. לגבי צניעות, זה באמת מצד אחד קשה, אבל מצד שני, אם הייתם יודעים
את הדבר האדיר הזה שזה עושה לכם וגורם לכם, את כל השפע האפשרי, הייתם רצים ומחמירים בזה כאחת הרבניות אשר בארץ. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו? יש לי 4 ילדים שילכו בדרך התורה והמצוות, אמן כן יהי רצון, בזכות שקיבלת על עצמך גרביים ושרבול ארוך, קדוש ברוך הוא יברך אותך שכל בנייך יהיו זרע ברך השם, כל בנייך לימודי השם וכיסוי ראש. כי כתוב בזוהר הקדוש שאישה שהולכת עם מטפחת, ממחסה את ראשה, היא מביאה עשירות בבית, ברכה בבית, ובניה יהיו גדולי הדור. אני לוקח על עצמי לא לדבר לשון הרע, אשריך ואשרי חלקך. הגעתי מהציבור החרדי ורק בגלל זה הפסקתי לשמור תורה ומצוות. ובכן, גברת לי, אני לא יודע מאיזה ציבור החרדי הגעת, אבל את צריכה לדעת, אם הפסקת בגלל מישהו לשמור תורה ומצוות, סליחה שאני אומר לך, אבל יש בזה קצת טיפשות. כי אם את יודעת שהתורה והמצוות זה אמת, וזה מה שנותן חיים לאדם, ובלי זה אין חיים לאדם, והאדם מסכן את עצמו, אם הוא מחלל שבת, אם היא הולכת לא בצניות, אז בגלל שכמה חרדים עשו לך משהו, אם עשו, חבל. קבלי על עצמך חזרה בתשובה, ובעזרת השם תזכי לשפע ברכה והצלחה. הדבר הכי שאתם החרדים יודעים זה צניות. גם צניות, אבל העיקר, הסיבה שכל כך מדברים על הצניות, מכיוון שכתוב ולא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. אם אין צניות, הכל מסתלק. פעם שאלו את החפץ חיים, האם להחמיר באיזה עזרת נשים, לעשות אותה גבוה, נמוך, אמר להם החפץ חיים, כל החמרה בצניות היא מבורכת. אתם יודעים למה? פשוט. כי זה יותר השרת השכינה. חנה בדליה, רפואה שלמה, מה אתה מוכן לקבל בשבילה של הרפואה שלמה? אני הרוב עם מטפחת לפעמים מפאה, אז שלא יהיה לפעמים. רק עם מטפחת, להוריד תמונת פרופיל, במיוחד שאת נשואה, שימי תמונה של פרחים, אף גבר לא צריך לראות אותך, ובעזרת השם יהיה לך שפע ברכה והצלחה. לא מעוניינת לחזור בתשובה, אז את מסכנה, תישארי בכסילותך, וחבל שתאנשי. אין לנו עניין, ללכת עם מישהו שרוצה להתאבד. איך אתה מגדיר גבר לא צנוע? אחד שבא ומתנהג בחוסר צניות, כולל לבוש, כולל דיבור, לא שומר את הברית, נוגע בחברה שלו וכדומה. כבוד הרב, לא מפסיק לי תקלות באוטו, מה לעשות? אני לא יודע אם אתה שומר שבת או לא שומר שבת, אבל ודאי שאם אתה לא שומר שבת, אין מה לדבר. שימשיך יהיה לך תקלות כל הזמן כדי שלא תחלל שבת, חס ושלום. אם אתה שומר שבת, אז תעשה חסדים עם הרכב, חסדים, אבל לא לעלות טרמפים ככה שלא שאתה מכיר, כי זה יכול להיות סכנה. אני מניח תפילין ושומר שבת אשריך, תקבל על עצמך שמירת הברית, כי שמירת הברית בעזרת השם היא תיקון הכללי והכל. לקחתי שמירת שבת וכיסוי ראש מלא בשבת, כי בעלי ניצל מהמסיבה ברעים, הוא שוטר ברוך השם, אשריך ואשריך אלקך, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך חיים טובים, שלמים, מלאים תורה ומצוות, גמילות חסדים, שלום בית אמיתי, ושתזכו בעזרת השם לנצל מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ובעזרת השם לפרסם את השמירת שבת ואת הכיסוי הראש מלא, ותשתדלי לא רק בשבת, את יכולה ככה, גם בימי החול, חס ושלום הייתי יכולה להיות אלמנה. הקדוש ברוך הוא הציל אותו, שמר עליי, וכן, זה בזכותך, בזכותך, שאת ישר לקחת את זה למקום טוב, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מציל אדם, איש או אישה, בגלל הקבלות העתידיות שלהם. אשרייך ואשרי חלקך. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו קבלה, עוד קבלות, ידידיי ואהוביי, ברוך השם, אנחנו כאן בלייב של קבלות, לשחרור החטופים, במיוחד משפחת ביבס, אל תאמינו לחמאס, הארורים הללו שבאים ומצערים את עם ישראל. השם בחר בי בשמירה פרטית בזכות שאני לא מאשנת בשבת כבר 8 שנים, ברכות השחר כבר שנה. אשרייך, תחשבי אם היית שומרת שבת לגמרי, כמה שפע ברכה והצלחה. תמשיך יאללה לשמור שבת לגמרי, לא רק לא לאשן, ושבעזרת השם יהיה לכם חיים טובים מאושרים, פרנסה טובה, נחת יהודית מהילדים וכל טוב. הרבה אנשים חוזרים בשאלה בגלל שלא הסבירו להם מה הסיבה מאחורי שמירת המצוות. בסדר, אנחנו כאן לבוא ולהסביר לכם כל שאלה שאתם רוצים. תכלית שמירת התורה והמצוות, להתקדש, להתאר, להתחבר למלך מלכי המלכים, לזכות על ידי זה בשפע עצום ורב, רוחני וגשמי, ולזכות בחיי העולם הזה וחיי העולם הבא. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן ומוכנה לקבל על עצמה צניעות, שבת, כשרות, טהרת משפחה, שמירת הפה והלשון, לא לדבר לשון הרע,
לזרוק בגדים לא צנועים, למחוק תמונות של פרופיל לא צנועות, גברים שמוכנים לבוא ולהתחזק בכל העניינים הללו, או נשים, אתם מוזמנים כאן לבוא ולרשום את שמכם לברכה, אמן, כן, יהי רצון. קשה לי לא לדבר לשון הרע, בדיוק, על הדבר הזה, כמה הדבר הזה חמור. למה לדבר על אחרים? למה ללכלך על אחרים? הרי לא היית רוצה שילכלכו עלייך. ובכן, ידידיי ואהוביי, יש המון הסברים לתורה, יש הסברים על כל דבר. אפשר לראות את השיעורים שלנו, הוכחות חותכות למתות התורה שבכתב, שבעל פה. יש כאלה שמאמינים רק באלוקים, בלי תורה. זה ממש כביכול אלוקים ברא עולם, אבל לא יודע מה לעשות בעולם. אז זה ודאי. יש לנו מסורת, יש לנו הכל. מה ההשלכות לאיש מירת מצוות? אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ, ואם בחוקותיי תמאסו השם מרחם, קיבלתם את כל המכות. איך אתה חרדי עם טיק טוק? כל הסיבה של הטיק טוק לבוא ולנסות להציל יהודים מדי ערב בערבו, וברוך השם אנחנו זכינו להציל כבר מאות אם לא אלפי אנשים. אנחנו בארגון שנקרא ארגון בעזרת השם. יש גם אפליקציה וגם אתר וגם בכל הרשתות, הפלטפורמות האפשריות, הרב ירון ראובן מומלץ לראות את הסרט שלו שנקרא השם לקח את המיליונים שלו, ובעזרת השם תבינו מה הסיבה שבכלל ארגון בעזרת השם קם. אני נטלי כהן מקבלת על עצמי שמירת שבת, אשרייך ואשרי חלקך. איתי, אתה מעוניין בברכה. האם אתה מוכן לקבל לעצמך שמירת שבת, שמירת צניעות, כשרות, אם אתה נשוי טהרת משפחה, שמירת נגיעה, אז בעזרת השם, יהיה לך ברכה והצלחה. ובכן, ידידיי ואהוביי, ארגון שנקרא ארגון בעזרת השם. אפשר לרשום, הרב אפרים כחלון, ארגון בעזרת השם, ובעזרת השם, תראו מה זה הארגון הזה שמנסים להציל כמה שיותר. אני מוכן לקבל על עצמי אשריך, שאתה מוכן לקבל על עצמך איתי, שמירת שבת וצניעות וקדושה, השם יברך אותך, שתזכה בעזרת השם לחיים טובים, שלמים, מלאים תורה ומצוות, גמילות חסדים, רפואה שלמה, פרנסה טובה, שכל משלות לבך יתקיימו לטובה, אמן, כן, יהי רצון. אדיר היקר, ידידי ואהובי, אתה מקבל על עצמך התחזקות באמונה, כבר שומר שבת ולומד תורה ותפילות, אבל יש לי עוד בקשה. לא רק התחזקות באמונה שלך, אלא גם של האחרים. תנסה לחזק עוד איזה חבר באמונה, בתורה, בשבת, בצניעות, במשהו. כבוד הרב, יש לי הרבה איסורים וקשיים. האם אלוקים אוהב אותי? את אשר יאהב השם יוכיח. האיסורים הם כפרת האבונות, זה מראה שאלוקים לא שכח אותך, והוא רוצה שתחזור בתשובה. קיבלתי על עצמי היום נטילת ידיים. אשריך אסף, תשתדל. כמה שיותר לבוא ולעשות מצווה גוררת מצווה, אם זה שמירת שבת, אם זה תורה, אם זה מצוות ועוד. יפה. עוד אחד אני רואה כאן בנייה, מקבל על עצמו. שמירת הברית, אשריך ואשרי חלקך. אם דיברתי בטעות אחרי שמה ישראל על המיטה, זה נורא? לא. למה לי לשמור מצוות? א', כי זה האמת, ב', כי אם לא תשמור תחטוף עונשים, ג', אם תשמור תקבל שכר. גם אני הגעתי מהעולם החרדי, את לא הגעת מהעולם החרדי, כבר השם שלך כבר מסגיר שאת לא באמת היית חרדית. לצערנו, לצערנו, הרבה אנשים חושבים שהם היו חרדים, העולם לא הסבור להם מה זה חרדי, זה שהם נולדו שם הם לא אומרים שהם היו חרדים, אבל לדידיי ואהוביי, לעולם לא מאוחר. כבוד הרב, אני מסתובב מציצית, אבל יש הרבה אנשים שצוחקים עליי. האם אני אפסיק ללכת? חס ושלום. אם כל כך קשה לך, תכניס את הציציות בפנים. האם אפשר להיות שומר מצוות ולהיות צמחוני? אפשר. תהיה צמחוני, אין שום בעיה. ככה גם תמלט מהרבה בעיות בקשות. אין בעיה. יהודי שחושב שישו הוא האמיתי, האם הוא נחשב יהודי? הוא נחשב יהודי כופר. האם יש חובה לאכול בשר? בשבת. אדם שלא נהנה מלאכול בשר בשבת, לא חייב. לעתיד לבוא, בימות המשיח, שיהיה קורבן פסח, יהיה לך קצת בעיה. כבוד הרב, תן לי ברכה רק להתחיל שמירת שבת. אני מקיים את רוב המצוות. ידידי היקר, קבל על עצמך לשמור, ובעזרת השם יהיה לך את כל הברכה. שבת היא מקור הברכה.
גם יהודי שמאמין, לא משנה במה, הוא נחשב כיהודי, ונענש על כל דבר. כבוד הרב, זרקתי אבנים על מכוניות בשבת וצעקתי שבס, האם יש מחילה? אתה צריך לראות, קודם כל, לחזור בתשובה על זה שנגעת באבן. זה מוקצה בשבת. אחרי שתחזור בתשובה, תלמד ללכות שבת, תפנה אליי. יש לי שאלות אמיתיות, אבל אתה מתעלם. בכלל לא, אתה יכול לשלוח, אני אשתדל לענות על הכל. כבוד הרב, הצע שלא שמרתי כמה פעמים זה בסדר, תתחרט על מה שלא שמרת, ומכאן ואילך לשמור כמה שיותר, ללמוד תורה, ובעזרת השם, לא טיפול יותר. אני מדובר בספר ישעיה נון ג' על עם ישראל, הוכחתי את זה בשיעור שנקרא, הרב אפרים כחלון, ישעיה נון ג' מהשבת הזאת אני אהיה חייבת לנסוע בשבת, חס ושלום, חס ושלום, אל תהיה חייבת לנסוע בשבת, את בעזרת השם, תשמרי, את לא יודעת כמה שמירה יש לך, כל מי שמחלל שבת הוא בסכנה, כתוב מחללי עמות יומת, אז למה לנסוע בשבת? לא חבל, אשרייך ששמרת, תמשיכי לשמור. גבר עם גבר אסורים במערכת יחסים, התורה מענישה על זה בעונש חמור מאוד. האם חובה ללכת עם כיפה? לא חייב, אתה יכול כובע, אתה יכול בנדנה, אתה יכול אפילו עלה של חסה. איך נהיים רב? לומדים תורה ומקבלים הסמכה מגדולי ישראל שהסמיכו אותם רבותיהם, שהסמיכו אותם רבותיהם, שהסמיכו אותם רבותיהם, איש מפי איש עד שמגיעים לגדולי ומאורי האומה. בסדר, אם את יודעת טוב מה זה חרדים, זה לא אומר שאת חרדית, היית חרדית. גם אם למדת בסמינרים, גם אם גדלת בבני ברק. חרדי זה אחד שחרד מאלוקים. אחד שיודע שהתורה היא מן השמיים. אחד שיודע שהתורה היא אמת. ואחד שמקיים את מצוות התורה. יש לך טיפים לשמור שבת ממישהו שהמשפחה שלו חילונית? כן. לחשוב לפני כן אסטרטגיה, איפה הנפילות שלי? פה מדליקים טלוויזיה מה לעשות, פה מדליקים אור מה לעשות, איך אני נמנע, איך אני מחביא את הטלפון, איך אני מתגבר על סיגריות, עושים אסטרטגיה ובהצלחה. אחרי שהגיע המשיח, לא מקבלים גרים לאימות המשיח. כבוד הרב, מה אתה אומר על משפחות החטופים שהקדוש ברוך הוא ירפא את לבבם השבור ויזכו לראות את קרוביהם האהובים שחוזרים אליהם באהבה, חוזרים כמובן להבינו שבשמיים. איך יש דתיים שלומדים פיזיקה? הרי התורה סותרת את חוקי הפיזיקה, חס ושלום. התורה לא סותרת את חוקי הפיזיקה. בכלל, בכלל לא. האם יש איסור על גידול ציפורניים בבית? גידול ציפורים בבית. אם זה ציפורים טמאות, יש קצת בעיה. אבל בעיקר הדין מותר. האם חרדים יכולים לפי היהדות ללכת לצבא? מי שלא לומד תורה, שילך וישרת לצבא, כמובן בתנאי שלא נכשל שם אפילו איסור הכי קל. איך זה הגיוני שלרב יש טיק טוק, אינסטגרם, פייסבוק וכו' וכו'. כל הדברים הללו, פייסבוק, אינסטגרם, כל האינטרנט הזה, זה כדי לבוא ולהגיע אליכם, אהוביי וידידיי, לנסות להציל את עם ישראל כמה שאפשר. בסדר, אשרייך שלמדת בסמינר חשוב, אבל אף פעם לא היית באמת חרדית. למה לי לשמור מצוות? הסברתי לך, עניתי לך על כל הדברים הללו. אתה רוצה הוכחות? הסתכל בשיעור שלי שנקרא הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה, ובעזרת השם יהיה לך את כל התשובות, אם אתה באמת איש אמת. לתיאור הקרתא, אם אתה מתכוון לאלו שמתחבאים עם הפלסטינים, הם מוקעים והם ארורים שתומכים באויבי ישראל, ואפילו הרבי מסתמר אמר, הם לא שומעים לי, הם עושים מה שבא להם. האם צריך לבוא ולמחוק קעקוע? לא חייב למחוק קעקוע שעשית, ואפשר לחזור על זה בתשובה. בקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, ולהשתדל לזכות הרבים שלא עשו קעקועים, שלא עשו עבירות וכו' וכו'. מה עדיף ללמוד תורה? ללכת לצבא? ללמוד תורה. לקרוא לילדה חושן? אפשר, אבל לא כדאי, כיוון שזה משהו של חפץ דומם. כדאי לבוא ולקרוא על שם דברים חיים. איך אתה מסביר את האכזריות של השם? חס ושלום, זה לא האכזריות של השם, אלא כשאדם עושה עבירות, הוא בורא אויבים ומקטרגים ומלאכי חבלה, והם אלו שמזיקים לאדם. משפחת ביבס, החמאס אמרו שהיא נרצחה, אנחנו לא
מאמינים לחמאס, ואנחנו על ידי הקבלות שלנו בעזרת השם, נזכה לבוא ולהשיב אותם. לגבי זה שיש הוכחות שהיה בעולם אנשים יותר מהשנים שכתוב בתורה, לא כל כך הבנתי את השאלה שלך, אבל אם אתה מתכוון לזה שהתורה היא 5,000, לפי המסורת שלנו 5,784, היא אלפים תפשין פי דלת, ולפי כל מיני הוכחות וכו' וכו', יש יותר וכו', יש הרבה תשובות לזה, בין על פי קבלה, בין על פי פילוסופיה, בין על פי כל מיני הסברים, אבל זה לא משנה, זה לא אחד מעיקרי היהדות, כמה השנים קיימים. מה זה להיות חרדית? אחת ששומרת תורה ומצוות, קלה כבחמורה, לומדת את הסיבות לזה ומקפידה על הדבר הזה. ובכן, כל קיום יחסים לפני החתונה אסור. מה אפשר לקרוא בשביל משפחת ביבס? את מוכנה, תקראי על עצמך, תקבלי על עצמך לקרוא תהילים, צניעות ושבת, ובעזרת השם נשמע ונתבשר מהם בשורות טובות. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות בעזרת השם? אתה נותן גם קרדיט לחיילים ולכל מי שהולך להגן על המדינה, או שכל דבר שצהל עושה ישר השם. יש דבר שנקרא מגלגלים זכות על ידי זכאי. בוודאי. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן לקבל על עצמו קבלות? ברוך השם, יש כאן עוד כמה שמקבלים על עצמם, שבת, שמירת הברית, אשריכם ואשרי חלקכם. ומתי יש לרבנים טיק טוק? זה לא יש לרבנים. טיק טוק משמש לבוא ולפרסם שם השם בעולם. מה שלומך הרב? ברוך השם, אני שמח שאתה ברוך השם שומע את השיעורים. מה השאלות שלך בבקשה? אם אלוקים אוהב אותנו, למה הוא יצר את הגיהנום ומלאכי הגיהנום? כי הם באים ומנקים את הנשמה מאותו לכלוך. לגבי החגיגה של נוביגוד, לא ראוי לחגוג את זה, כי זה חג גוי. בן אדם שלא קשיר נפשית חייב במצוות, תלוי כמה לא קשיר, ותלוי באיזה מצוות. כבוד הרב, האם אפשר לחפר על רצח? מאוד קשה, אבל אפשר. ובכן, ידידיי ואהוביי, כל מי שיש לו עוד שאלות, יכול לבוא ולשאול. האם מותר לעשות ברית מילה בגיל מבוגר? כן. באופן מפוקח. בוודאי, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, למה הוא עשה את הטיק טוק, למה הוא עשה את האינטרנט, לא כדי שיבואו ויחטאו כאן, ויבואו ויעשו כאן את האבלים שלהם ואת התינופות שלהם, ודאי שלא, אלא כדי שאנחנו נבוא ונפרסם שם השם בעולם. משפחת ביבס כנראה נרצחה, זה אתה חושב כי אתה מאמין לחמאס. אנחנו משתדלים לא להאמין לחמאס, אלא, לבוא ולעשות את הדברים הטובים, כדי שעם ישראל יבוא ויזכה לגאולת עולמים. מה לעשות כדי להצליח מחר במבחן חשוב? תקבל על עצמך קבלה רוחנית, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שתזכרי את החומר, אם זה צניעות, אם זה למחוק תמונה לא צנועה, תמונות לא צנועות ברשת, בפרופילים למיניהם, אם זה שמירת שבת, או גם וגם, ובעזרת השם, תצליחי לחזור בתשובה. כבוד הרב, האם מצווה לשלם בשביל זיכוי הרבים? בוודאי, אני לא יודע בדיוק מה אתה קורא לו זיכוי הרבים, ומה אתה קורא לו לשלם. אבל כן, אם אתה רוצה לפרט יותר, בשמחה.
ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, ידידיי ואהוביי? לגבי הנחת תפילין, אפשר ממש עד השקיעה. ואז לומר בריקות השחר ושמע ישראל. תפילת עמידה, יש לך של שחרית, של מנחה, ושל ערבית. אז אם של שחרית, זה עד חצות היום. אם זה מנחה, זה עד השקיעה. ערבית כל הלילה. אבל הכי טוב, על הבוקר לבוא ולהניח כמה שניות על הבוקר, אתה גומר את זה. האם הרפורמים נחשבים כיהודים? כן, אבל כמסכנים. הם ממש מסיתים ומדיחים. מצווה לבוא ולהפיץ את היהדות ולפרסם, לא בשביל גויים, אלא בשביל עם ישראל. איך למצוא תשובות לשאלות שלי על מנת להתחבר לצד היהודי שלי? פשוט, תסתכל, עשינו המון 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 שיעורים על שאלות, תראה אותם, יש לי פלייליסט שלם בערוץ ביוטיוב, שם ענינו על עשרות שאלות, ובעזרת השם, תראה את זה, תחכים, אם צריך עוד, אני כאן בשבילך, באהבה ובשמחה. האם מותר לנשים ליטול לולב? מותר להם. אשכנזיות מברכות, ספרדים לא מברכים. איך לחפר על פגם הברית? וידוי, חרטה, עזיבת החטא וקבלה לעתיד. זאת אומרת, להתחרט על זה ולקבל על עצמך לעתיד, להיזהר מזה וללמוד תורה. האם אפשר לדבר אחרי קריאת שמע על המיטה? כן. האם משפחת ביבס בחיים? הסברתי. אנחנו לא מאמינים לחמאס הארורים הללו. כמה שנעשה יותר מצוות, ככה מי יותר מוגנים. האם מותר לקום לאכול אחרי קריאת שמע? כן. עם רעבים? כן. האם מותר לשמוע שירים של נשים? אני גבר. רק אם אתה לא מכיר איך האישה נראית, והשירים הם נקיים כמובן. אני מתחתנת מחר, אני מקווה מאוד שהחתונה תהיה בקדושה ובתארה, ובלי ריקודים מעורבים. כיוון שהריקודים מעורבים מביאים הרבה הרבה צרות. אני חרדית, גר בבני ברק, שבעזרת השם תקימי בית לתפארת בקדושה ובטהרה. כבוד הרב, אם אני יכולה לעלות לתורה אם אני בת? לא אחד משבעת הקוראים בבית כנסת, אלא באופן פרטי, את כל כך רוצה. את יכולה ללכת אחרי התפילה, לקרוא בתורה קצת. האם לדעתך השואה יכולה להימנע אם יהודי אירופה היו לומדים תורה? לא רק היו לומדים תורה, אם לא היו מתבוללים וחוטאים. תראה את החוברת שלי שנקראת קונטרס השואה, שם הערכתי בזה, אם תרצה אשלח לך. האם קריאת שמע שעל המיטה הורג 1,000 מזיקים? זה תלוי, לפעמים יותר, לפעמים פחות. האם מותר לקרוא לילד בשם שמוליק? מותר. עדיף שתקרא לו שמואל, שמואל הנביא. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? זאת שהולכת להתחתן, תחשבי, מה את יכולה לבוא ולעשות למען עם ישראל? האם המשיח באמת מגיע לפני פסח, אם נהיה ראויים? אומרים שביום שישי יחזרו האזקות, גם אם נהיה לא ראויים, נקבל אזקות, או חזרה בתשובה, או זה או זה. האם בזמן המשיח הגרוש יחזור לגרושתו, שיבוא המשיח, נראה מה הוא יפסוק. אוריה בת אנגליה לרפואה, מה אתה מוכן בתור אבא לקבל על עצמך כרפואה שלמה? ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו? האם אישה יכולה להניח תפילין? להלכה לא. מצד אחד אני מרגיש משחה ליהודי, לצד היהודי, מצד שני משהו חסר, כי מעולם לא למדת כמו שצריך. אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת לישיבה, לבוא וללמוד את הכל כמו שצריך. האם אני עדיין יכול לברך הגומל אחרי שבוע? כן. מה אתה חושב על הרב מאיר אליהו, גאון וצדיק? הבת של רש"י הניחה תפילין, אז למה לא? כי הרמ"א כותב שהיום נשים לא מניחות.
אני דתייה ורוצה ללכת למקיף, אני לא יודעת מה לעשות. אם זה, לא שומרים שם מספיק תורה ומצוות, לא מספיק מלמדים אמונה, לא מספיק, יש חשש של איסור כלשהו, אז לא. האם גוג ומגוג מתקרב? בכל רגע. האם מותר ללכת עם מכנס קצר? אסור. אם זה רק בבית, הכל סגור ואין בנים באזור. נו. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן עוד לקבל על עצמו או לקבל על עצמה עוד תורה? מי מוכן לקבל על עצמו? כל קשר מיני בין גבר לגבר אסור. אם קשה לי להתפלל שלוש תפילות, איך אני יכול להתחזק בזה? ללמוד מה העוצמה של תפילה. כשאתה מתפלל, אתה מדבר עם אלוקים. תחשוב שהיה לך שלוש פעמים ביום פגישה עם מיליונר, מה שאתה מבקש אתה מקבל. או לפחות אתה מבקש והוא שוקל אם להביא לך או לא להביא לך. לא היית מזלזל. אני משתדל לעשות את רצון בורנו, אשריך. תקבל על עצמך שמירת שבת, אם אתה לא שומר, או לזכות אחרים בשמירת שבת, כי שבת היא מלזוק ורפואה קרובה לבוא, בעזרת השם. אני יכולה ללבוש לבוש לא צנוע ליד בנות? לא. גם ליד בנות צריך לשמור בצניעות. מה אתה חושב על הקהילה הגאה שהם מסכנים, שהשם יחזיר אותם בתשובה וירפא אותם ברפואת הנפש ורפואת הגוף? כבוד הרב, להיות בלייב שלך כל יום זה סוג של לקבוע עיתים לתורה? כן, אבל לא לסמוך רק על זה. זאת אומרת, תלמד, וזה אקסטרה ככה, אתה יודע, לפני השינה. האם חזרת בתשובה או שהגעת מבית חרדי? אני משתדל כל יום לחזור בתשובה. משתדל. מור אבי, אם אתה קורא לזה סוג של חזרה בתשובה, חזר בתשובה. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? אנחנו כאן, יש לי טלפון כשר. כן. הטלפון הזה, תכליתו לשיעורי תורה. לקחת על עצמי ציצית כל החורף, אשריך ואשרי חלקך, אבל גם בקיץ. בסדר? אדם שבבעיה כספית, מה הוא יכול לעשות? תן לך עצה אמיתית וטובה. שמירת שבת, אבל בשפע, בעונג שבת, לקנות הרבה דברים לשבת, ובעזרת השם זה יפתח לו את הברכה. תזכור, שמירת שבת. מה אתה מרגיש בנפש כשאתה לומד תורה, אם זה נותן לך עילוי? בהתחלה לא תמיד עילוי, בהתחלה לפעמים זה קשה, לפעמים אין חשק, אבל כשאתה מתגבר, אתה זוכה. אני אקנה דברים לכבוד שבת כמה שיותר, בעזרת השם, אבל בתנאי שאתה שומר שבת לגמרי, כן? שמור שבת מושלמת. ובכן, ידידיי ואהוביי, בוא נראה אם נצליח גם היום לבוא ולהעלות את ידידנו הרב ירון ראובן בעזרת השם. מה דעתך על נטורי קרתא? ענינו שכל אלו שמתחברים עם האויבים אין להם חלק ונחלה בעם ישראל. או, ברוך השם, ידידי ואהוביי, הפתעה יומית, הרב ירון ראובן, ברוך השם, אנחנו גם הפעם הצלחנו לבוא ולהעלות אותו איתנו שוב פעם, בשיטות הפרימיטיביות, אבל כבוד הרב, רק תסדר את המצלמה, שיראו אותך טוב. רק נענה שנייה לשאלה, מה זה לשמור שבת במלואה? לא לחלל אותה, לא חשמל, לא טלפון, לא לנסוע, קידוש, ולא חייב ללכת לבית הכנסת, במיוחד אם זה לא אישה. אם זו אישה. אוקיי.
בכבוד הרב, כמה דברי תורה, ויש פה גם ברוך השם הרבה הרבה שאלות, מאות של שאלות שכל הזמן זורמות, עם ישראל מתעורר, כל אחד ב, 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 בנושאים שלו, שאלות אפילו קשות. ברוך השם, עשינו ערב חיזוק של קבלות, כי יש איזה משפחה אחת, אישה עם שתי ילדים, אחד בן 10 חודשים, אחד בן 4, שחמאס עם אח שימה וזכרה מתעקש לא לשחרר אותה, ופרסמו היום שהחמאסניקים, המחבלים הארורים, שישראל בגלל הטילים שלה הרגה אותם, אז אנחנו כבר אמרנו בתהילים כתוב אשר פיהם דיבר שווה וימינם עם נשקר לא מאמינים לחמאס, שבסך הכל מה שהוא רוצה זה שלא ילחצו עליו לשחרר אותם, וככל שיהיה יותר קבלות, ככה בעזרת השם נזכה לחיים טובים ולשלום, ובעזרת השם שיצאו כולם מן השבי בצורה הבריאה ביותר, ויחזרו הן לביתם והן לאלוקיהם בשלום, אמן כן יהי רצון. אמן, אמן. ברוך השם, נהננו מהשיעור, שמענו את הכל, וברוך השם, את כל הקבלות. אז אני רק רוצה להגיד סיפור קצר מאוד, בגלל שיותר מעניין אותי השאלות של עם ישראל. מה הם שואלים, מה יחזק אותם? ובפועל יש כל כך הרבה דברים ללמוד מהתורה. יש סיפור ששמענו לפי הרבה שנים מכבודו, שעל החפץ חיים שהכיר איזה יהודי יקר, שהיה עשיר ביותר ותומך בתורה, אבל לצערנו הרב היה מחלל שבת. ו... היהודי הזה בא להכיר את החפץ חיים, והחפץ חיים, מתי שהוא לחץ לו את היד, במקום לשחרר אותה ולהגיד חזק וברוך, כמו שהרבה אנשים עושים, פשוט החפץ חיים לא... כן, ברוך השם, ידידיי ואהוביי, יש קצת הפרעות, ננסה שוב פעם לעלות את הרב, בינתיים אנחנו... נענה, האם יש כזה דבר נס? בוודאי. יש הפרעות לעלות את הרב, אנחנו נראה אם אפשר יהיה לנו. ברוך השם הרב, יצרה לא אהב את הסיפור. כן, כנראה. אז היהודי הזה לוחץ את היד של החפץ חיים, והוא לא יודע, כאילו, זה מדהים, נחמד, השתבח שמו, אבל אז יש לו הפתעה, הפתעה שהוא לא כל כך רצה אותה, שהוא מתחיל לראות את היהודי הזקן הצדיק הזה, מתחיל לפקוט, אבל בכי, בכי, לא סתם בכי. דמעות יורדים, והחפץ חיים בוכה, ואז היהודי הזה שואל, כאילו, כבוד הרב, למה הרב בוכה? הוא אומר לו, אני ממש מצטער. כל כך אני מצטער שהיד הזאת, היד הזאת שנותנת כל כך הרבה צדקה, היד הזאת, היא תשרף בגיהנום. היהודי הזה אומר, מה? מה? לא, מה זאת אומרת תשרף בגיהנום? כאילו, מה לא נתתי מספיק? הוא אומר, לא, לא, ברוך השם, אתה נותן, וזה כל כך טוב, אבל לצערי הרב, היא תשרף בגיהנום. למה? למה הרב? למה היא תשרף? מה, בגלל שאתה מחלל שבת? אז על זה אני מצטער, אתה כל כך עושה מצווה כל כך טובה, כל כך יפה, כל כך מדהימה, אבל התורה אומרת לנו בפרשת והתחנן, שהקדוש ברוך הוא משלם אל סונב, אל פניו לעבידו, הוא נותן להם את הזכר בעולם הזה. למה? בגלל שהתורה אומרת ב-12 מקומות, שיהודי שמחלל שבת, אין לו חלק לעולם הבא. אז מה אני אעשה? שאני ממש מצטער שהיד הטובה הזאת, היד הנדיבה הזאת, תשרף, ואני כל כך מצטער. ואז היהודי הזה חשב לתורה, אוקיי, בסדר, בסדר, אבל אל תפקה, אל תפקה, אני אשמור שבת. רק תן לי איזה חודש לסדר את העניינים, את העסקים, ואז בעזרת השם אני אשמור שבת. אז החפץ חיים במקום לשמוח, כמו שהיהודי חשב, מתחיל לפקוט אפילו יותר. אפילו יותר והוא בוכה, וזה מסוכן. זה יהודי בגיל 100. למה הרב בוכה? אמר, מה, אתה חושב שהשבת שלי? אתה חושב שהשבת שלי, שאני יכול להגיד לך, אתה יכול לחלם מתי שאתה רוצה? אם זה השבת שלי, הייתי אומר לך, תעשה מה שאתה רוצה. אבל זה לא שלי. השבת היא של השם. זה הברית בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה לעשות הנחות וכאילו לדחות את זה לעוד חודש, לעוד שבוע, לעוד אפילו יום. אין דבר כזה. יש שבת וזהו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ובשבת שבת הוא פסק. למה? שיהיה איזה קשר בינינו, יהיה ברית בינינו, שאנחנו גם יכולים לא לעשות את המלאכות בשבת. שיהיה כאילו דמות כביכול דומה בין האבא והבן והבת. אז היהודי זה הבין
שהחפץ חיים לא באמת אכפת לו מהכסף שלו, לא אכפת לו משום דבר שלו, חוץ מהשבת שלו, אכפת לו מהנשמה שלו, והבין שהוא חייב לשמור שבת, והסכים, אמר לרב, אוקיי, בסדר, הרב, אתה צודק 100%, אני מעכשיו מתחיל לשמור שבת, מה שיהיה עם העסקים יהיה, בעזרת השם אני אשמור שבת. וזה יהודים יקרים, זה ההבנה מי הם באמת היהודים האמיתיים. כל אחד, אני שמעתי כמה אנשים שאומרים שהיה להם איזה קטע לא כל כך נחמד, אפילו רע, עם כל מיני אנשים שהם דתיים ואפילו רבנים, אז תדעו לכם, אי אפשר לבחור איזה קטע אחד, איזה בן אדם אחד, ולהגיד, או, הוא מציג את היהדות. אלא אם הוא גדול הדור, אלא אם הוא גדול הדורות. אם זה אנשים גדולים, אם זה אנשים צדיקים, אם זה אנשים שהם מוכרים, שכולם אומרים, זה היהדות, בסדר, אם הוא אומר, אם הוא עושה, אין בעיה, אז אתה יכול, הוא מציג את היהדות. אבל אם זה כל אחד שפשוט יש לו כיפה על הראש, או אפילו כובע וזקן, אפילו את האורך משלי, לא אומר שהוא מציג את היהדות, הוא מציג את עצמו. במיוחד אם הוא עושה דברים שהם נגד התורה. אז אי אפשר לשפוט את התורה במה שאנשים עושים. אפשר לשפוט את התורה במה שהתורה אומרת. אז למה אני אומר שאפשר לשפוט אם אתה רואה גדולים? בגלל שהגדולים הם מציגים את התורה. הם כל החיים שלהם מוסרים את הנפש בשביל התורה, ללמוד אותה, ללמד אותה ולהציג אותה. להיות השליחים של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בפרשה שלנו, שוישלח יעקב מלאכים. מה זה המלאכים? מלאכים זה שליחים, שליחים של השם. אז יש שליחים, יש את המלאכים שהם מלאכים ממש, כמו שרש"י אומר על הפסוק, אבל יש שליחים שפשוט מציגים את, מציגים את יעקב וכביכול, וגם קל וחומר מציגים את הקדוש ברוך הוא. אז גדולי ישראל מציגים את הקדוש ברוך הוא. אם ראיתם את גדולי ישראל עושים משהו, ברור שאפשר לעשות מה שהם עושים. אבל אם אתם רואים אנשים פשוטים שלא יודעים, לא ימין ולא שמאל, עושים דברים שהם נגד התורה, אי אפשר להגיד שזה היהדות. כמו שאתה לא תגיד, שזה כל הבנקאים או כל הדייגים וכל האנשים בכל תחום שיש בעולם, אם הם עושים משהו רע, הם מרמים, הם עושים כל מיני דברים של רמאות, אז הם מציגים את כל התחום. לא. אז ביהדות אנחנו רואים, מסתכלים על התורה ומבינים שזה ההוראה. וכל אחד ואחד שבאמת רוצה את האמת, יקבל את זה בדרך האמיתית שזה התורה. ורוצים ללמוד, רוצים לעשות, תדעו לכם. כל הדברים הטובים שאתם עושים, אם זה צדקה, אם זה כשרות, אם זה כל דבר, אם אין לכם שבת, אין לכם יהדות. חייבים לשמור שבת, להתגבר על כל הניסיונות ולשמור שבת. למה? שבת היא מקור הברכה. כמו שהרב אמר, כמה וכמה פעמים במשך השנים, וגם הערב, פשוט, אם בן אדם רוצה ברכה בפרנסה, ברכה וישועה בכל מעשי ידיו, חייב לשמור שבת. ומתי שהוא ישמור שבת, הוא יראה שכל כל הדלתות שהוא רוצה שהקדוש ברוך יפתח אותם, בעזרת השם יפתחו. אמן, כן יהי רצון, ובאמת מי שלא מכיר את הרב, מוזמן לבוא ולצאת כבר עכשיו ולראות את הסרט שנקרא השם לקח את המיליונים שלו. הרב היה בעבר אחד מהאנשים המפורסמים ביותר בארצות הברית, בוול סטריט, ועשה המון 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 מיליונים של דולרים, והחליט לעזוב את הכל ולקרב את האנשים, לבוא ולהתעסק. אז הוא היה מתעסק אולי ביהלומים, בדולרים, היום הוא מתעסק ביהלומים האמיתיים, שזה נשמות ישראל, הקים את ארגון בעזרת השם, מי שרוצה לבוא ולראות פרטים, אם זה באפליקציה, אם זה באתר, אם זה ברשתות השונות. והרב, יש שאלה אחת שתמיד כמעט כל לייב חוזר וחוזרת. איך אתה רב בטיק טוק? שאלה הזאת רק הערב, שלוש פעמים שאלו, ואני עונה, אבל ברוך השם, שאתה הרב עונה ביותר יסודיות, ואני בטוח שהם ישמחו לשמוע את התשובה המושלמת מכבוד הרב. קודם כל, הדרך הכי מוכרת של לענות, של יהודי לענות לשאלה, זה לענות עם שאלה. איך אתה יהודי בטיק טוק? אז עכשיו השאלה היא, מה אתה עושה בטיק טוק? אם אתה מזכה את הרבים, אם אתה מפיץ תורה, אם אתה עושה דברים טובים, אשריך ואשר חלקך, אתה משתמש עם עוד כלי שהקדוש ברוך הוא ברא, נתן לבן אדם חוכמה, לברות כל מיני כלים, ואתה משתמש עם הכלי הזה להפיץ את שמו יתברך, אשריך ואשר חלקך. אם אתה לא, אז באמת השאלה עליך, למה אתה בטיק טוק? עכשיו, למה אני בטיק טוק? למה הרב אפרים בטיק טוק? פשוט, אנחנו מנסים להשתדל כמה שאפשר להשתמש בכל הכלים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד נתן לנו, להגיע ליהודים.
עכשיו, יש יהודים שהגענו אליהם דרך יוטיוב, יש יהודים שהגענו אליהם דרך פייסבוק, יש יהודים שהגענו אליהם דרך טיק טוק, יש יהודים שהגענו אליהם דרך כל מיני שיעורים בבתי כנסת, בישיבות, יש יהודים שהכרנו אותם במסעדה. אז עכשיו, מה אתה רוצה שאני אבטר על היהודי הזה בגלל שהוא הכרת אותו במסעדה? או אני אבטר עליו בגלל שהכרת אותו אני יודע, במעלית? מה, בגלל שהוא במעלית אז זה לא מכובד מספיק? מה, בגלל שהוא בטיק טוק זה לא מכובד מספיק? אני רוצה להציל את הנשמה שלו. עכשיו, אם אתה יודע שהיהודי הזה, אם אתה לא תגיד לו את דבר השם, לא תגיד לו את התורה הזאת, היהודי הזה הולך לגיהנום ולא יצא מזה. וכואב לך, למה? אתה יודע מה זה גיהנום, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כל אחד שישמע את השיעור שלי, הסיפור האישי, ברוך השם, אני מכיר את גיהנום באופן יסודי, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, אני מכיר מה זה סבל. אז אני יודע מה יקרה לבן אדם אם הוא לא יעשה את דבר השם, אם זה לא היום זה מחר, אם זה לא מחר זה מחרתיים, אם זה לא מחרתיים זה עוד חודש, חודשיים, עוד שנה, שנתיים, אבל במשך הזמן זה יהיה. הקדוש ברוך הוא משלם אל שונה ואל פניו לעבידו. הוא סוגר את כל החשבונות, במיוחד עכשיו, שכולם רואים מה הוא עשה ב-7 לאוקטובר למניינם. אז כל אחד ואחד שיודע שיש עניין, שקוראים לזה שכר ועונש, ככה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, כמו שהוא ברא את התורה, ברא לנו חוקים, הוא גם נותן לעצמו חוקים איך לנהל את העולם הזה. יש שכר ועונש, ואתה יודע מתי שיהודי או יהודייה לא שומרת את התורה, הם בסכנה לקבל את העונש. וצר לי עליהם, כואב לי עליהם, למה? אני מכיר את הכאב. אתה יודע מה זה להרגיש דם שיורד לך מהעיניים? אתה יודע מה זה להרגיש שאתה מתחשמל וחותכים אותך במשך של 62 יום ברציפות עם הפסקות של רבע שעה כל כמה שעות? אתה יודע איך זה מרגיש? אני כן. אני מכיר את זה. אתה יודע מה זה לחיות בכאבים 24 שעות במשך של 17 שנה? אני כן. אז אתה יודע, יהודי יקר, אני מכיר את הכאב הזה, והכאב הזה הוא אפילו לא אחוז של אחוז ממה שקורה בגיהנום בשנייה הראשונה. אז אני לא רוצה שתלך לגיהנום. אז לא אכפת לי אם אני אכיר אותך במסעדה, או בטיק טוק, או בגיהנום עצמו. אם אני יכול להוציא אותך משם, להוציא אותך משם, לא, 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 אל תלך, אל תלך לשם. אל תחלל שבת, אל תגנוב בעסקים, אל תלך עם נידה, אל תאכל חזיר. למה? זה יכאב לך הרבה יותר מההנאה הזאת. אז אכפת לך אם הצלתי אותך מהשירותים אפילו? אכפת לך אם הצלתי אותך מביוף? אכפת לך? לא, תגיד לי, תודה רבה הרב, אני לא מאמין שהצלת אותי. ואחד היהודים הכי יקרים שיש בדור שלנו, שהרב גרוסמן, הוא היה פעם בהתחלתו, היה בהתחלתו, היה הולך לכל מיני פאבים, כל מיני פאבים להציל יהודים שם. לא היה מסתכל על הבחורות חס ושלום ועושה כל מיני דברים, הוא פשוט היה הולך, רואה, כולם באלם שיש איזה חסיד קדוש, נכנס לפאב, לא יודעים מה לעשות איתו, באים אליו, כן, התחיל למד אותם תורה. מפסיקים את המוזיקה וכולם מתחילים להיות אברכים שלו. במקום ללכת לגיהנום, הם הולכים לגן עדן עכשיו. אז אנחנו הולכים בדרך של אבותינו הקדושים, איך הם עשו, מה אברהם אבינו עשה? אברהם אבינו פסדה, פתח מלון, לכל אחד שיכול לבוא, 4 פתחות. לא חשוב מי, מה, מו, באת, אני אציל אותך. והזוהר הקדוש בפרשת וירא אומרת שאברהם אבינו היה מלמד אותם על שכר ועונש. מה זה הגיהנום? מה זה הגיהנום? מה זה השכר ועונש? עכשיו אתה יכול להגיד, אני מפחיד, זה פחד. כן, החיים מפחידים, יעוני, החיים מפחידים. אתה רואה את זה, מה, זה לא חידוש. חיים מפחידים, אנשים מתים, אנשים חולים, אנשים סובלים. רוב החיים זה סבל. אבל מתי שיש לך את התורה, אתה לפחות יש לך תשובה למה סובלים ומה הערך של הסבל. ואם יהיה טוב אחרי הסבל הזה לאחד ששומר את התורה ואת המצוות, אז אם זה בטיק טוק שאני אמצא אותך, אם זה בפייסבוק, אם זה ביוטיוב, אם זה בוואטסאפ, אם זה אפילו ברחוב, אם תבוא למניין שלנו פה בירושלים בגבעת שאול, איפה שאני אמצא אותך ואני יכול לעזור לך, למה לא? למה לא? וזה מה שאנחנו עושים. ואם זה רע, אז מה זה טוב? אז זה מה שאנחנו עושים בטיק טוק, להפיץ תורה, להפיץ את השם יתברך, את השם שלו, וזה הסיבה גם שהשם של הארגון שלנו הוא בעזרת השם, להפיץ את שם השם בכל מקום שבעולם. וזה גם עוד סיבה שהשיעורים שלנו כבר תורגמו ל-14 שפות. בעזרת השם נגיע ל-70, כמו שמשה רבנו תרגם את התורה ל-70 שפות. אנחנו ב-14, יש לנו עוד עבודה.
20% ממה שאנחנו צריכים להגיע, אבל 14 שפות, זה ספרדית, זה צרפתית, זה גרמנית, זה רוסית, זה פורטוגז, זה קוריאנית, יש לי אפילו אנשים שדברים קוריאנית שחזרו בתשובה. מה זה רע שעכשיו תרגמנו לקוריאנית? יש אפילו אחד, כמה, לא עכשיו אילו היה אחד, אבל אחד זה רק לפני כמה חודשים, יש כבר כמה שהיו נאצים, שונאים יהודים, שעכשיו הם בתהליך גיור וכמה מהם כבר התגיירו. יהודים קדושים לומדים תורה כל היום. אז מה זה רע שהכרתי אותם? במקום שישארו נאצים בזוועה שלהם? רוצים להרוג יהודים, עכשיו הם יהודים קדושים. זה רע שעשינו את זה בפייסבוק? זה רע שעשינו את זה בטיק טוק? זה רע שעשינו את זה בוואטסאפ? לא, תגיד לי אם זה רע, תביא איזה סיבה שזה רע. וזה הסיבה, היהודי יקר. הקדוש ברוך הוא שלח אותך לטיק טוק. אתה יודע למה הוא שלח אותך לטיק טוק? שתכיר אותנו. ואז שתינו ביחד נוכל ללמוד תורה ביחד ולהפיץ תורה ביחד ולקדש את שמו יתברך ולהראות לעולם שכל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא, לכבודו יתברך ברא. כל מה שיש בעולם זה בשביל כבוד הקדוש ברוך הוא. וכל עוד אתה משתמש עם הכלי הזה, כל דבר שהוא, אם זה קורס או אם זה טיק טוק, לא חשוב מה זה, אם אתה משתמש עם הכלי הזה לכבוד השם, אז זה כלי קדוש. אם אתה משתמש אפילו עם כלי קדוש לחילול השם, אז ברור שהכלי הזה הוא תמה. אז זה כל הנקודה. ובעזרת השם, אתה גם תשמע לזה וגם תעשה את זה, ובעזרת השם גם תזכה את רבים בעזרת השם. אמן ואמן, הרב. אחד מהתגובות כאן פשוט הגדיר את זה וכתב ככה, דברי חוכמה, איזה כיף לשמוע. הרב, כל הכבוד על החיזוק הרבים, אבל יש לו שאלה אחת. מה השם של הרב בבקשה שמדבר? הרב ירון ראובן. הרב ירון ראובן, תרשום השורים שלו. הרב ירון ראובן, יש לי ערוצים, כן. כן, למעלה מ-14 ערוצים, צרפתית, קוריאנית, אפילו הרב הזכיר נאצים, יש לו תלמידה שהתגיירה וחזרה בתשובה, שהיא בת של חמאסניק, מפקד בחמאס, שהתגיירה, רצינו לעשות סרט, להראות איך היא אומרת, לא, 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 מסוכן, לא יכולה לעשות סרט. עד כדי כך. אז ברוך השם, מי שרוצה לבוא ולשמוע עם הרב, מצליח כן, לבוא. כן, ולהחזיר נאצים, או בת של חמאס, חמאסניקית, אז בוודאי שהוא יכול להצליח להחזיר את עם ישראל בתשובה, שאם יש להם הרבה יותר לב ונשמה, אז מי שרוצה לבוא ולשמוע את השיעורים של הרב, הרב ירון ראובן, ברוך השם מאות אלפים שומעים אותו בעולם, ברוך השם הוא כאן בתקופה הזאת בארץ הקודש, אבל איתן מושבו ארצות הברית, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור צאתו ובואו לחיים טובים ולשלום, אמן כן יהי רצון. תודה רבה לך כבוד הרב. תודה רבה לך כבוד הרב, זו זכות גדולה בשבילנו להיות שותפים בשיעורים שלכם, בגלל שהשיעורים שלכם יש להם סייעתא דשמיא מיוחדת, אז ברוך השם זה זכות גדולה. אמן כן יהי רצון, יהי רצון שנזכה לעוד עשרות ומאות קבלות, שזה ממש, אמרנו שהלייב הזה זה קבלות למשפחה הזאת באופן ספציפי, משפחת ביבס הזאת שזה אמא ושתי תינוקות, תינוקים, ובעזרת השם לשחרור של כל החטופים, כי זה לא תלוי לא במוחמד דף ולא בעניה ולא בערור פלוני ולא בערור אלמוני, הם עכשיו נמצאים בסכנה, בצרה ובצוקה, וככל שאנחנו יותר נבוא ונקבל על עצמנו קבלות, ככה בעזרת השם יהיה לנו בשורות טובות משאר עם ישראל, ועם ישראל נרתמים ונענים, שבת, צניעות, כיסוי ראש, הייתה כאן אישה אחת שבאה וקיבלה על עצמה כיסוי ראש ושמירת שבת. בעלה היה שוטר במסיבה שם, בנובה, וניצל בחיים. וואו. אז היא קיבלה, אמרה, ניצל בחיים, זהו, שבת, כיסוי ראש. ועוד ועוד, ברוך השם, עם ישראל בא, ועם ישראל מתעורר, ואנחנו לא רוצים כסף, אנחנו רוצים תורה. צניעות, קדושה, מי שרוצה לתרום, שיתרום ישר לארגון בעזרת השם, אני לא צריך כסף, רוצה תורה. פחות מחלוקת, פחות לשון הרע, פחות חילולי שבת, יותר קדושה, אתם תבואו ותגנו על כלל ישראל, ויהי רצון, ידידיי ואהוביי, שנזכה כולנו לראות בשוב עמו ישראל ברחמים, אמן. אמן, אמן, תודה רבה הרב, תודה רבה לכם, אשריכם, תודה. השם ישמריכם הרב, תודה רבה על הזכות. כל טוב הרב. כל טוב, תודה רבה. ובכן, ברוך השם, ידידיי ואהוביי, זכינו לעוד שיעור, מהרב ירון ראובן, מומלץ לבוא ולשמוע את השיעור שלו. אנחנו כאן, ידידיי ואהוביי, מי רוצה עוד לקבל על עצמו עוד קבלות? ידידיי ואהוביי, עוד קבלות בשביל להציל את עם ישראל. הם נמצאים בצרה ובצוקה.
כיף לשמוע את הרב ירון ראובן, אמת, כיף מאוד לשמוע אותו, כל מי שיש לו, ידידי ואהוביי, אמת בלב, נהנה מאוד לשמוע את הרב ירון ראובן, כי הוא בא ואומר דברים מהלב, הוא בא דברים מהלב, הוא אוהב את עם ישראל, אהבה עצומה, מוכן למסור את הנפש בשביל עם ישראל, הוא כבר מוסר את הנפש. אז לכן, ידידי ואהוביי, כל אחד שבאמת רוצה, מוזמן. הרב ירון ראובן חזר בתשובה ומתי באיזה גיל? תרשום ביוטיוב, הרב ירון ראובן, השם לקח את המיליונים שלו. סרט הוליוודי מיוחד, מדהים. יהיה לך את כל התשובות. השם שכתוב באנגלית, הרב ירון ראובן, זה לא אני, אני מתארח אצלו בלייב, מכיוון שהרב עושה זיכוי הרבים באמריקה, ולכן יש כאלה שלא יודעים עברית, וזה בשבילהם. שאול שלא עשה את דבר השם לגבי העמלקים, נהנש. מי זה שהרב דיבר שהוא הלך לפה וזיקה את הרבים? הרב גרוסמן. הרב גרוסמן. היה מדהים. שממש מסר את נפשו והקים, נכנסתי עם כאטומה. הוציאים המון המון בחורות מזנות, עבריינים, ממש, מסר את נפשו. הכי קל הרי לשבת בבית מדרש, עזוב אותי, לא רוצה להיכנס לתאומה, מה אני צריך לאתגר את עצמי בכל מיני פריצויות וכל מיני תינופות, אבל מי ש... הרי אם הבן שלך היה שם, אם הבת שלך הייתה שם, היית מוזר את נפשך. אז מה, מכיוון שזה מישהו שאתה לא מכיר? אותו דבר זה מה שאנחנו מדברים גם על החטופים. אם חס ושלום, משפחת ביבס הייתה המשפחה שלך. כמה היית דואג? כמה היית אומר, בוא נעשה עוד דברים, בוא נעשה עוד דברים. כבר את כל הדברים הגשמיים כבר עשו. ראש הממשלה התקשר היום למשפחות, כן, אני אנסה, אני אעשה, אבל זה לא עובד. זה לא עובד. הם אומרים שהם הרגו אותם, או הורגים אותם, או רצה. אנחנו נדעי ואהוביי, הכל תלוי בנו. הם חיים וקיימים, ובעזרת שם נזכה שיחזרו לעם ישראל ברחמים, אמן. אם אבא שלי קורא לי בזמן שאני לומד תורה, אם מותר לי ללכת, אם אין מישהו אחר, שיעשה את הדבר הזה. ראש הממשלה צריך להתפטר, מחכים למשיח. לא אכפת לי מי יהיה ראש ממשלה. אכפת לי אם אתה שומר שבת, אם אתה שומר את הברית. כבוד הרב, אני לא נרדע מה לעשות, תקרא קריאת שמע ותשמע שיעור תורה. זה שמחרף את עם ישראל, בעזרת השם, תזכה למות מיתה משונה. בגלל שאתה ערבי מחבל ששונא את עם ישראל וצוחק על עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא יעניש אותך. אמן כן יהי רצון. יחד עם כל חבריך אויבי ישראל, שבשעה שיהודי נהרג מחלקים בקלאות ופיצוחים. שתזכו למות מיתה משונה. ואנחנו נראה את זה, יחד עם כלל ישראל. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, כדי ש... בעזרת השם, עם ישראל, בעזרת השם, יתחזק. ובכן, כאן אחד שחושב שהחרדים לא מתגייסים, לא עוזרים, שקר וחזב. רק ארגון בעזרת השם של הרב ירון ראובן, זה שבקודם דיבר, תרם 100,000 שקל לצבא הגנה לישראל, לציציות, אז למה לבוא ולהפיץ שנאה? שמעת שיש בעם ישראל יהודים עם נשמה של הערב רב, האם זה נכון? כן. הוא תרם 100,000 שקל, ארגון בעזרת השם, לציציות, לצבא הגנה לישראל, ירוקות. 2,000 ציציות, ועוד ועוד ועוד, אם זה לתושבי הדרום, מי שיסתכל יראה את הפעילות שלנו באתרים של ארגון בעזרת השם ועוד. מה זאת אומרת נשמה של ערב רב? לפעמים יש בהם כוחות אומה יתרים. המנהיגים, כתוב שהם יהיו שייכים לערב רב, לפני בועת הגאולה. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, עוד קבלות, עוד שמירת שבת, שמירת תורה ומצוות, לימוד תורה כל יום, לא לדבר לשון הרע. מה עושים כדי להוריד את זה, את הנשמה של ערב רב? אם לומדים תורה, תלמד הרבה תורה. מי מוכן לקבל על עצמו שעה תורה ביום? שעה תורה, לא קשה. לימוד תורה, שמירת שבת. שמירת שבת בוודאי היא יכולה להציל ממוות, קל וחומר ממצוות צדקה. איך ניתן לדעת אם לאדם יש כוח רוחני גבוה? תלוי כמה שעות הוא לומד תורה.
אם הוא לומד תורה 20 שעות ביממה, אז הוא בוודאי בדרגה רוחנית גבוהה. אם בקושי אחרי 20 דקות הוא כבר מסתחרר ובורח, זה יותר שייך לרוחניות של תומה מאשר רוחניות של קדושה. ובכן, ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, השם יברך אתכם. אני מאוד רוצה לקבל על עצמי משהו קטן בשבת, לפחות להתחיל ממשהו, אבל מפחד לא לעמוד בזה. מה הבעיה לקבל שבת? נכנס שבת, אין טלפונים, אין סיגרות, לא נוסע. אם אתה מפחד להיקשל, שתי כמה כוסות יין, תישן עד מוצאי שבת. זהו. בדור הזה יש לנו המון קליפות, נכון? כמה שאנחנו יותר נבוא ונעשה. אורה זו תורה, מעט מן האור, דוחה הרבה מן החושך. בנימין בן מלכה שרוצה זיווג. האם אתה מוכן לקבל על עצמך שמירת שבת, שמירת הברית, לימוד תורה, משהו שהברכה תחול באהבה ובשמחה? הרבה שמרו שבת בטבח באוקטובר ולא שרדו, ובכן ידידי היקר, הרוב ששמרו שרדו, ואלו שלא, מה לעשות, אנחנו באונייה אחת, כבר באנו ודיברנו על זה. דיברנו שאנחנו באונייה אחת. מי שעושה חור באונייה, נופל. מה זה רב עם טיק טוק? חבל שלא שמעתם את השיעור הקודם, מה שאמר הרב ירון, שאולי בעזרת שם נעשה על זה קליפ. מה התכלית של הטיק טוק? לא כדי שיבואו ויעשו כאן שטויות, כדי להציל את עם ישראל. ברוך השם, הצלחנו להציל מאות, אם לא אלפים, כאן בעם ישראל, ובכל פלטפורמה אפשרית, אנחנו נבוא ונפרסם דבר השם בעולם. נבוא ונציל את עם ישראל, מכתות, מנצרות, מאסלאם, אין ספור, אין ספור תומעה שיש, אנחנו מנסים. וברוך השם אנחנו מצליחים. פעם שמרתי שבת והנחתי תפילין, הפסקתי. מרוב הלחץ היום יומי הפוקד אותי. ובכן ידידי היקר, ידידי היקר והאהוב, אם אתה רוצה להוריד את הלחץ, תתחבר לאלוקים. כל לחץ כלכלי, כל לחץ של מביל אותך לאבדון, אבל לחץ תורני מוביל אותך לחיים טובים. תחזור חזרה באהבה, שמירת שבת, תפילין ובעזרת השם. יש כאן הרבה תומה. כאן זה קצת מנקה. אני לא יודע אם אני מצליח ממש לנקות את התומה, אבל כן, תראו. מאות אנשים. כל ערב אנחנו מגיעים לקרוב ל-4,000 איש. כל ערב. בסוף הלייב יש לנו דוח. כמה אנשים הגענו. כל ערב מגיעים קרוב ל-4,000 איש שבמקום שגללו בטיק טוק, במקום באו ועשו תינופות והסתכלו בכל מיני עניינים, היו פה. וזה בלי הקבלות. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן עוד לקבל על עצמו להתחזק בצניעות? להתחזק בצניעות, להתחזק בקדושה, להתחזק בשמירת שבת, ללמוד תורה, לא לדבר לשון הרע. מי מוכן או מוכנה לקבל על עצמה, או לקבל על עצמו? ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן עומדים לפני סיום, אז יאללה, ידידיי ואהוביי, עוד קבלות בעזרת השם לשחרור החטופים, לשחרור השבויים בעזרת השם, אם זה משפחת ויבס בפרט ושאר האחרים. ובכן ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו שמירת שבת? האם אנחנו בגוג ומגוג? עדיין לא התחלנו גוג ומגוג, אבל זה הכל תלוי בנו. אני לוקח על עצמי להשתדל לשמור את הפה מלשון הרע. בהצלחה. אבל גם שבת. גם שבת. תתחיל, תעשה ותצליח. ובכן ידידיי ואהוביי, מי מוכן או מוכנה לקבל על עצמה קבלה של שמירת תורה ומצוות? קיבלת על עצמי לנסות כמה שיותר לשתוק מתי שמורידים אותי, הכוונה מתי שפוגעים בך, אשריך, אין לך מושג כמה זה, וואו, כמה זה דבר גדול, אומר הגאון מוילנה, כל רגע שאדם שותק, זוכה לאור הגנוז. אבל אל תרגיש שבגלל שאתה שותק, אתה פרייר, אתה טיפש, לא. לא. כבוד הרב, מה דעתך לגבי הידיעה שהתפרסמה היום לגבי משפחת ביבס, אשר פיהם דיבר שווי, מינם ימין שקר, הם מחשימם החמאס, לא רוצים לשחרר אותם, אז הם אומרים שהם מתו. אנחנו נקבל קבלות, ובעזרת השם יחזרו לחיים טובים ולשלום. אבל הכל תלוי בכם, ידידיי ואהוביי. מי עוד מוכן לקבל על עצמו? מי עוד מוכן לקבל על עצמו?
ידידיי ואהוביי, עוד דבר, עוד תורה, עוד שבת, עוד צניעות, עוד מצווה, איך שומרים שבת, כל הדברים החשמליים, אתה לא נוגע בהם, מבשלים לפני, שמים פלטה, וזהו. קידוש, שירי שבת, לומדים הלכות ולאט לאט כשאתה יודע לשמור שבת באופן מושלם, אבל זה לא קשה, זה לא קשה, לא נוסעים בשבת, וזהו, הולכים לבית הכנסת אם אתה רוצה, כדי שיהיה לך יותר קל, יותר שמח, יותר קדושה, ונהנים שבת, קודש, פירות, פינוקים, יום זה לישראל, אורה אורה ושמחה. זהו, מה כל כך קשה? קצת הלכות נטילת ידיים של בוקר, אתה קם בבוקר, לוקח נטלה, ממלא אותה, שופך 1, 2, 3, 4, 5, 6, מברך אשר קידשנו מצווה וציוונו על נטילת ידיים ומנגב. קיבלת סיכום. ובכן, ידידי ואהוביי, מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו תורה, מצוות, גמילות חסדים, עוד תורה, עוד מצוות? אנחנו כאן, ידידיי ואהוביי, רוצים לסיים, אז בואו תעשו עוד כמה קבלות, עוד קצת, עוד קצת, אי אפשר לדעת, אולי הקבלה שלך, שאת מוחקת את כל הפרופיל הלא צנוע, מתחילה ללכת בצניעות, אתה שומר שבת, את לא מדברת לשון הרע, אתה אוכל כשר, זכית. לגבי נטילת ידיים של בוקר זה לא, זה נקרא לזה לסירוגים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, של אוכל, של לחם, 1, 2, 3, 1, 2, 3. לוקחת על עצמי בלי נדר להשתדל בנטילת ידיים של בוקר, אשרייך ואשרי חלקך. צריך להדגיש שאסור לברך בשירותים, אמת. אבל אני מקווה שאת שומרת קצת יותר מנטילת ידיים. בסדר? צניעות, שבת. ובכן, ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו? גם אני לוקח על עצמי לא לראות עיתונים של חדשות בשבת, כדי לשמור אותה יותר, אשריך ואשרי חלקך. האם מותר לגעת באחותי, אם זה נגיעה לא של חיבה, לא חיבוקים ונשיקות, אלא נגיעה חיצת יד וכדומה, אפשר להקל. האם יש צורך לברך ברכת אשר עצר לאחר כל שהייה בשירותים? לא שהייה, אלא לאחר התפנות. ספר התניא, אפשר להבין אותו, הוא עמוק מאוד. יש תניא מבואר, אבל עדיף שתלמד הלכות. הלכות, כדי שאתה לוקחת על עצמי בלי נדר, לא נכעוס מחר. לא רק מחר. לא רק מחר. זה בבן אדם לחברו. מה עם בן אדם למקום? מה עם שמירת שבת? מה עם צניעות? את יכולה ואת מסוגלת. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו, ידידיי ואהוביי, עוד קבלות? אנחנו כאן עומדים לפני סיום. אני, אשריך, מה אתה מוכן לקבל על עצמך? איך למנוע מעצמי לעשות טעויות כלפי אנשים שמנסים לפגוע בי? להאמין באמונה שלמה. להאמין באמונה שלמה, שמה שמגיע לך אתה מקבל. אם פוגעים בך, משמיים נשלחו. לא לכעוס עליהם. מחר בלי נדר אני הולכת לקנות כיסוי ראש בהצלחה גדולה, אשריך ואשרי חלקך, שבעזרת השם תזכי, שכל בנייך יהיו זרע ברך השם, פרנסה טובה, שלום בית אמיתי, כל משאלות לבך יתקיימו לטובה. איך נמנעים מהוצאת זרע לבטלה? אסור מרע ועשה טוב. לא רואים דברים שהם חס ושלום יכולים להביא אותך לידי תקלה ועשה טוב. אני לא זוכר איך מניחים תפילין, פשוט מאוד. כאן אתה שם את התפילין של יד על המקום התפוח, קצת נוטה ללב, שבע כריכות, מגלגל על האצבע האמצעית שלוש פעמים, שם פה עד סוף השיער את התפילין של ראש, כאן לפני העורף יש פה שקע מאחורה, יש גם הרבה סרטונים של תפילין, אומר שמה ישראל, וזהו. הנה כאן אחד מוכן לשלוח לך. תברך אותי להתחזק. מה אתה מוכן לקבל על עצמך? תתחיל? בעזרת השם. לוקחת על עצמי לקרות פתאום הקטורת כל יום בלי נדר, אשרייך ואשר חלקך. האם את מוכנה לקבל על עצמך שמירת שבת צניעות? לכן בת אורלון, האם את מוכנה לקבל על עצמך צניעות שבת משהו? האם מותר לי ליטול ידיים בבית הכיסא? כוונה בשירותים, אם אין לך מקום אחר ליטול בו. למה יש רצות לעשות חטאים ולפעמים רצון לתורה ומצוות, כאילו יש בלי שתי אנשים, יצר הרע, יצר הטוב. הנשמה, זה הכוח הרוחני, הגוף הבהמי, זה הגשמי. מה אתה מחפש כאן? נשמות יהודיות. מחפש כאן יהודים ויהודיות שרוצים לבוא ולהתחזק, להציל אותם, להוציא אותם מתית היוון, להוציא אותם מתוך חורבן הנשמה. וזו הסיבה שאנחנו כאן ובכל הפלטפורמות השונות.
היה מותר ליטול ידיים בכוס. מותר. צניעות של נשים זה כמו תורה לגברים, זה הדבר הכי גדול. אמת. הרב עובדיה לא היה כאן. לא היה טיק טוק בזמנו. אבל הוא היה בעד שיהיו בכל פלטפורמה אפשרית. זה הסיבה. שהוא בא ותמך בנמשל בארגון הדברות, לבוא ולפתוח ערוץ כבלים. כבלים? הרי מישהו יש לו כבלים? כן, כדי להציל. להציל אותה מחורבן, להציל אותה מטומאה, ועוד ועוד ועוד. ואם אתה כל כך חושב שהמקום הזה לא טוב, אז מה אתה עושה, אדון קווים בעץ? מה אתה עושה? כאן. מה יהודי בכלל עושה כאן, אם לא משהו בשביל זיכוי רבים? ובכן, לא משנה אם אתה רב או לא רב, הרי זה מקום תמה, ואתה יהודי טהור. אז מה אתה עושה כאן? איי, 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 ובכן, ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? אנחנו כאן רוצים לבוא לפני סיום, ובעזרת השם כולנו נבוא ונשמע בשורות טובות. האם מותר לספרדי להשתכנס? אסור לו. פיתום הקטורת מרחיק צרות, נכון, אבל שבת יותר מרחיקה יותר. כבוד הרב, עלה לי רעיון אולי לפרסם גם באתרי פורנו סרטוני תורה, מה אתה חושב על זה? אני אגלה לך משהו. יש לנו כמה גויים שעובדים איתנו, עם ארגון בעזרת השם, שזה גם חלק מהתפקיד שלהם. תתפלא, הצלנו משם גם. לא אנחנו נכנסים, אבל יש לנו גויים. כן, יפה מאוד. רואים שאתה מקשיב טוב לארגון בעזרת השם, ידידי ואהובי. כבוד הרב, משפחת ביבס נרצחו. מי אמר לך? החמאס? שקרנים. ובכן, ידידיי ואהוביי, אין ספק, שבת היא מקור הברכה. אם אני רוצה להתקרב לדת בתור אישה, איזו תפילות אני יכולה לעשות? את כל התפילות. לילה טוב, אהוביי, ברוכים תהיו להשם. כבוד הרב, מי שנולד בסביבה חילונית ומתחזק, האם מקבל יותר שכר? אמת. אם אני מזרחי, האם אסור להתפלל בית כנסת אשכנזים? מותר לך. תפלל את התפילה של הספרדים. ובכן, ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, אהובים שלי, ידידים. כל אחד, בעזרת השם, יקבל על עצמו עוד קבלות, ואנחנו בעזרת השם ניפגש מחר, ונקווה שכבר מחר יהיה בשורות טובות בזכות הקבלות שלכם, בזכות המצוות שלכם, ושנזכה כולנו להתבשר בשורות טובות. אמן, כן, יהי רצון. אוהב אתכם מאוד, אהוביי. לילה טוב. האם נשים חייבות ב-100 ברכות כל יום? כן. שישתדלו. איזה שעה שיעור? בין 10-2 בלילה. תעקוב, תקבל כבר התראה. מי שמפספס את זה יכול לראות את זה בשידור חוזר. לילה טוב, אהוביי שלי. השם מברך אתכם, תזכו בעזרת השם, שכל משאלות לבכם יתקיימו לטובה ולברכה, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה, פרנסה טובה, שלום בית אמיתי, זיווגים הגונים, תזכו להיות קדושים ותאורים, לשמח את השם, לשמח אלוקים ואדם, ונזכה כולנו לראות בשוב ישראל ברחמים. אמן, כן יהי רצון. לילה טוב, כל טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.